מאחורי הקלעים של עמותת כמוך. היי חברים, השתדלתי לשים הכל על השולחן, וניוטון דאג שכשנזרוק מטבע לאוויר, גם הוא ייפול על השולחן. לכל מטבע שני צדדים, איום והגנה. תופעת דואר זבל, בעמותת כמוך שולחים מייל אחד של תודה לנרשמים וזהו. תופעת אי שמירה על הפרטיות ופרצות בהבטחת מידע. בעמותת כמוך פרטי החברים חסויים ואינם בנמצא באתר האינטרנט. המתנדבים אינם מחויבים למסור מידע אודות הפעילות ההתנדבותית שלהם, ובכך נשמר עיקרון מתן בסתר. פוטנציאל לשימוש לא תקין בכספים. בעמותת כמוך לא גובים דמי חבר, אין משרדים, לא מקבלים תורמות כספיות, אין הכנסות ואין הוצאות, אין מזכורות. כל הפעילות על תארת ההתנדבות. כל הפעילות הלוגיסטית מבוססת על פלטפורמת האינטרנט. רישום העמותה ברשם העמותות במשרד הפנים מהווה כלי נוסף לפיקוח ובקרה על פעילות העמותה. תופעת הליכי הרשמה מורכבים וזוללי זמן. בעמותת כמוך תהליך הרשמה אורך פחות מחצי דקה. וירוס מקושר בדרך כלל לדבר שלילי, מחלה. בעמותת כמוך אנו מעוניינים להדביק את כולם בווירוס חיובי. הטכניקה שלנו שקופה ומתבטאת בדרישה לביצוע פעילות התנדבותית במשך שעה אחת במהלך כל שנה, וכל המרבה הרי זה משובח. אנו מאמינים שמי שחווה נתינה ירצה להגביר ולהעמיק בפעילותו. יחד עם זאת, גם עמותת כמוך אינה מושלמת, אך אנו עמלים ומשפרים כל הזמן. נכון, אין לנו סטטיסטיקות של התפלגויות התנדבותיות בפועל. יש גם כאלה שלא נרשמו, אך מאגר המידע של הפעילויות ההתנדבותיות לדוגמה משמש אותם בפועל. נרשמים מתחת לגיל 18 רק באמצעות אפוטרופוס טבעי? וואו, כמה רבים פספסנו. היעדר המשאבים הכספיים פוגם ביכולת החשיפה של העמותה ומעכב את קצב הגידול בכמות המתנדבים שבלעדיהם לא יושגו מטרות העמותה. מקרים מעטים יחסית של ניצול לרעה של עמותות גרם לחלק מהציבור להימנע מהצטרפות לעמותות בכלל מחשש להקיצה. הטריק של שיטת ההרשמה לעמותה מבטל את האפשרות לומר לא יכול, לא יכולה. נותרה רק אפשרות להגיב רוצה או לא רוצה. בסיכום, אנו מאמינים שהיתרונות גוברים על החסרונות. מכל מלמדי השכלתי, אנו אוהבים ביקורת בונה ותהליכי היישום של המלצות שהתקבלו מיישמים במהירות. תקוותי שבמידה והגעתם לכאן, אזי לא נותר לכם אלא לקחת את הנתיב של דרך המלך ולרשם לעמותה באתר כמוך.org. כמו כן, אינכם מוזמנים להיות שגרירים ולסייע בהפצת העמותה בכל דרך שנוכל לכם. אין חובה לבקש רשות, כל המידע כלול באתר העמותה וכל יצירתיות תבורך. נשמח אם תיידעו אותנו בדבר כישורים שכדאי להוסיף לאתר או פעילויות שנעשו לטובת העמותה, על מנת שנוכל להודות בקטגוריית התודות באתר. נעמת לי מאוד, לא הייתה לי אף הפרעה במהלך התיאור. יום מקסים לכולם, שתהיה שנה טובה ומוצלחת, מלאת נתינה וקבלה. דוד.